הייתם בבלפור בהפגנות? כי אז יכול להיות שגם אחריכם עקבו. כן, אזרחים מודאגים שבאו לשמור על הדמוקרטיה, בסוף מצאו את עצמם במעקב משטרתי, שמשתמשים נגדם בכלי סייבר התקפי, כאילו שהם ארכי פושעים או מינימום טרוריסטים. סדרת התחקירים של תומר גונן בעיתון כלכליסט על שימוש המשטרה בתוכנת פגסוס, הטיטה סערה מוצדקת. נראה שמשטרת ישראל, שגם ככה ידועה באלימות המופרזת שלה כלפי מפגינים, כנראה היא השתמשה בכוח מופרז גם בסייבר, איפה שהם חושבים שאנחנו לא רואים. צריך להבין שפגסוס זה לא סתם עוד איזו האזנת סתר, אלא ממש השתלטות מרחוק על פלאפון של בן אדם, על כל המידע, על הענן, על התמונות, על ההודעות, שום דבר לא פרטי יותר. ואחרי מי? מדעני גרעין איראנים, מנהיגי חיזבאללה או אחרינו. אזרחי ואזרחיות ישראל. דוחות שנחשפו מראים שאפילו סימנו את הנטיות המיניות של אדם, כנראה כדי שזה ישמש את המשטרה כאמצעי לחץ, או שאפשר פשוט לקרוא לזה סחיטה. השיטות החשוכות האלה צריכות להיעלם, ולציבור מגיעות תשובות. חוסר האמון במשטרה נמצא בשפל חסר תקדים. כמות של הפרשיות של שחיתות, שחיתות עבירות מין ושוחד שהיו בשנים האחרונות בקרב בכירים במשטרה, ועכשיו זה. חשד לריגול אחרי אזרחים. משטרה חזקה היא משטרה שנהנית מאמון הציבור, לא משטרה שעוקבת אחרי הציבור ומפחידה אותו. חייבת לקום ועדת חקירה לפרשת NSO והריגול אחרי פעילים חברתיים. האמת חייבת לצאת לאור, כי רק אור השמש יחטא את השחיתות ויסייע להחזיר לציבור, לנו, את האמון במשטרה.